תחילה אל המלחמה המסוכנת במערכות המחשב של ישראל והתשתיות הביטחוניות והכלכליות שלה. הסטטיסטיקה העולמית מבהילה, 2 מיליון אתרים זדוניים עולים לרשת בכל חודש. 60,000 תוכנות זדוניות נחשפות בכל יום, ו$500 מיליארד בשנה. זו העלות של פשיעת סייבר לכלכלת העולם. התקפות סייבר ערמומיות וקשות ביותר לעצירה. כיום כבר לא מדובר רק בהאקרים פרטיים או בארגונים, את התקפות הסייבר מבצעות גם מדינות. התקפת סייבר היא התקפה מתוך עולם המחשבים, ומטרתה לגרום נזק פיזי לצד המותקף. האם מדינת ישראל ערוכה להתגונן מפני מתקפות הסייבר של אויביה על כל תחומי החיים האזרחיים? מתקפות סייבר זה דבר שבשגרה, הן מתקיימות ביום-יום. עשרות ומאות אלפי מתקפות על כל המגזרים במשק. זה יכול להיות מגזר בריאות ומגזר פיננסי ומגזר אנרגיה ומגזר התקשורת ואחרים. מתקפה זה דבר שמתואם או מוכן על ידי מעצמה או על ידי ארגון מכל מיני סוגים, או על ידי פושעים, או על ידי גורמי טרור, או על ידי גורמים אחרים, שמטרתו לבצע שינוי כלשהי שיבוא כתוצאה מתקיפת הסייבר. We know foreign countries and companies swipe our corporate secrets. Now our enemies are also seeking the ability to sabotage our power grid. לאחר 3 ימים בהם אזרחי ישראל היו מנותקים מחשמל, התחדשה אספקת החשמל למקצת היישובים, אך עדיין יישובים רבים מנותקים מחשמל. מבתי החולים נמסר כי בשל הפסקת החשמל מתו חולים רבים, ולפי שעה מספרם אינו ידוע. שמעתם חדשות היום? אם נשווה את האיום הקונקרטי הקיים כל יום על חברת החשמל בתחום הסייבר, האיום הזה שווה ערך לשני טילים שמשוגרים עלינו כל יום, ואנחנו צריכים להתמודד איתם. התקפת סייבר היא התקפה מהירה מאוד, מיידית, ולא תלויה במיקום של התוקף. בניגוד לטילים, שלמרות שיש טילים ארוכי טווח, עדיין זה טילים שצריכים לעשות דרך ארוכה, להגיע אלינו, הם נראים, ניתן לזהות הכנות לשיגורם. יש הרבה מאוד אלמנטים שהם הרבה יותר חשובים. סייבר זה משהו שהוא שקט, וזה יכול להופיע פתאום. בקיץ 2012 תקף וירוס את מחשבי חברת הנפט הגדולה בעולם, ארמקו, החברה הלאומית של סעודיה. 30,000 תחנות עבודה הושבתו בבת אחת. פרשנים מעריכים כי איראן עומדת מאחורי ההתקפה. התסריט הגרוע ביותר הוא פגיעה בתשתיות לאומיות. פגיעה בתשתיות לאומיות זה פגיעה בתחנות כוח, בתחנות מים, בתחבורה ואחרים, ומדינת ישראל הייתה מהראשונות בעולם שזיהתה את העובדה שיש פה איום. ב-2012 הקימה מדינת ישראל את מטה הסייבר הלאומי, גוף שאחראי על מדיניות ההגנה מפני ההתקפות הבלתי צפויות על מחשבי ישראל. חדר המלחמה של חברת החשמל של ישראל. החברה סופגת כל שעה לא פחות מ10,000 התקפות סייבר, רובן קבועות וידועות. בין 8 ל-10 התקפות ביום הן התקפות אמת. שמענו כרגע אזעקה קולית שהיא מצביעה על אירוע שהתרחש, שמבחינתנו זה חשד לאירוע סייבר. מהנקודה הזאת הגובה להבה הוא גם משמעותי. כרגע מתבצעת תקיפה אל חברת חשמל. זה בדרך כלל מחשבים, זה לא בן אדם שיושב וכותב לי מכתבי אהבה, אלא איזה שהן מכונות שמייצרות ניסיונות למיניהם להגיע לתוך חברת חשמל. תפקיד האנשים כאן לעצור את התקיפות לפני שיגרם נזק פיזי למערכות החשמל במדינה. אני יכול לציין שמהמדינות המובילות שאנחנו רואים זה דווקא תקיפות מהאזור שלנו, מישראל, מארצות הברית יש הרבה... מישראל אמרת? נכון, נכון. התסריט הגרוע ביותר מבחינתי זה מצב שבו ייגרם מה שאנחנו קוראים בחברת חשמל ליל עלטה. אין ספק שההשבתה כוללת של חברה כזאת למשך זמן ארוך עלולה לגרום נזקים בלתי הפיכים למדינה.
האם מדינת ישראל עושה כל מה שהיא יכולה במלחמה מול אויביה שברשת? לפני 100 שנה הייתה פה חווה חקלאית. כיום שוכנת כאן חברת סייברג'ים, חברה יחידה בעולם מסוגה. לקוחות שסוחרים את שירותיה מבקשים לאמן את אנשיהם בהגנה על העסק מפני התקפות סייבר. את ההאקרים החוקיים אי אפשר לחשוף, מפני שהמידע שהם נושאים הוא המפתח לפריצות זדוניות. באימונים בסייברג'ים ובעולם האמיתי, תחת מתקפות סייבר, אנשים מתנהגים בדיוק אותו דבר. וככל שהם מתאמנים יותר, ככה הם גם יפעלו יותר טוב במציאות. ואת זה אני אומר מניסיון. אני מאמין שברוב ההתקפות משתמשים בחולשות האנושיות, וזה הסיבה גם שסייברג'ים צץ. נראה לך שזאת מלחמה שיש לה איזה סוף, או שהיא נראית כזאת אינסופית בכלל? לא נתקלתי במלחמה שהיה לה סוף בקונספט. כל המלחמות שהיו בעבר נשארו בעינם, וגם זה עוד זירה שנפתחה, ותמיד יהיה בה תוצאה קרב. האם התקפות סייבר יכולות להרוג בני אדם? התשובה היא חד משמעית כן. בעולם הקיברנטי צצות כל העת התקפות חדשות. אולי מדינת ישראל מוגנת כיום מפני התקפות שכבר בוצעו עליה, והיא ידעה להתמודד איתן בהצלחה. אבל העתיד צופן אין ספור אפשרויות, ומספיק שרק אחת מהן תתממש.